שלום, זכיתם בקומקום מתנת שרפ לקבלת הפרס נעלה קיש 1. לנציג שירות נעלה קיש 2. תציע באמת שיבוט. שלום. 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 כן, זכיתם בקומקום, אתם יודעים? כן. אתם רוצים לקבל את הפרס? על מה? מתי זכינו בקומקום? כל הכבוד, כל הכבוד. השתתפתם בהגרלה. אני ממש שמח בשבילכם. כן? קומקום חזק, משהו טוב, לפנים. יפה מאוד. את רוצה לבוא לקחת את זה מחר? איפה? במגה. במגה? לכי לסניף הקרוב, תגישי את המספר, הקוד שאני אגיד לך עכשיו, תני לקופאית ותיתן לך קומקום חשמלי, משהו טוב. רק שנייה אני ארשום. טוב? בסדר, אין בעיה. ככה אני הולכת להגיד והם נותנים לי? כן. לכולם מתקלטים, איך הולך? את רושמת גברת? כן, רגע, רק שנייה אני רושמת. אין בעיה. בבקשה. כן. את אומרת להם את המספר 303 303 344 344 5210. 5, רגע, רק שנייה. 52. לקוחה מספר 23, ככה תגידי להם. אותם תגיד 3 544 544 5210. 5210. כן, ולקוחה מספר 26. כוחה 26? כן, לקוחה. לקוחה? כן. לקוחה 26, כן. אוקיי, תודה רבה. במגה? כן, בסדר גמור. להתראות. תודה לך. אין בעיה. ביי. תשמרי על עצמך. ביי גברת.